כן אינני יכולה העירה שוב לצאת אחי אינו עובד לאחותי כלל לא אכפת באוטו אין מנוע אי אפשר לזוז כמעט מניאנה שלה מסתבר וחפשה אותי אני נרדמת בחצר היא עצלנית קוראת לי וזה דבר ישן מחר אלך לי לעבוד אבל עד אז ישן מניאנה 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 מחר יהיה כבר טוב מניאנה ששם ילמד להיות טיפש יותר אבי אמר לי שאלמד איך לבשל היום כשהדלקתי את הסיר נשרף ביתי פתאום מניאנה תתרטב ואתקרר אך אם נמתין יומיים שהגשם ייעלם אז מי צריך חלון כשהשמש מחמם מניאנה